חזרות על זה שנכנסים למקלט שלנו בבית ספר, אבל אני לא חושבת שיהיה איזו פצצה או טיל בתל אביב. יכול להיות שזה יקרה, ושנהיה כבר מוכנים ונדע איך להסתדר והכל, שאם מישהו נשאר מאחורה, אז הוא כבר ידע מה לעשות, לא להתחבא מתחת לשולחנות, או פשוט תרוץ אחרי המורה. שלום לכולם, אני בר, אני רוצה שתיכנסו למקלטים, אני כבר בתוך מקלט. כי צריך להיות מוגן, בול בזמן. כן, זה בוקר טוב בר. כיף טוב. וצריך להסביר שבר היא חלק מקמפיין של פיקוד העורף שיוצא לדרך ויספר לנו בימים הקרובים. חכה רגע, חכה שתייה. מקסימה, תראו ילדה, תסתכלו איזה פרח. אני מאוד אוהב אותך. אל תבעלי ממנו, הוא טיפוס מיוחד ויצא לך לשבת לידו, אבל הוא נחמד, והיא חלק מקמפיין של פיקוד העורף. הרבה יותר נחמד מחיים. תני לסיים, שבו יסבירו לנו מה לעשות ברגע של הזקה ברחבי הארץ, ובחרו בפרצוף החביב הזה. את יודעת להסביר מה צריך אם יום ישאלו אותך מה לעשות לפי ההוראות של פיקוד העורף? כן, יביאו לנו מפה שבה כתוב בכמה זמן צריך בתל אביב ללכת למקלט וכמה זמן בחיפה ובכל מיני ערים אחרות, ואז נדע כמה זמן יש לנו להגיע למקלט. קודם כל ראיתי שהשתנה משהו, שם הייתה לך שן נוספת, מה קרה לשן הזו פה? מה קרה לה? היא נפלה באמצע הלילה. אוי אוי אוי, ושמת אותה מתחת לכרית וכאלו? לא, לי רק על 4 שיניים נותנים מתנות. והשן החמישית, מיתון. כן, זה כבר אני יודעת שזה אימא. מה אומרות החברות שלך על זה שאת מופיעה בטלוויזיה? הן אומרות, יאללה, יש לנו חברה טובה. הן לא מקנות בך קצת? לא. אז הן חברות טובות, אמיתיות. כן. עכשיו, את שחקנית רצינית, לא רק בקמפיין הזה, את מקרבת, יש לך עוד רזומה עשיר מאוד, ספרי לנו קצת מה עשית ומה את עושה. עשיתי, עם הפרסומת הזאת, 12 פרסומות, ועוד יש לי 2 סדרות טלוויזיה לעשות, טקסט רדיו וקופיקו. קופיקו? כן. ואיך זה מסתדר עם הלימודים? באיזה כיתה? בכיתה ב', נכון? כן. איך זה מסתדר? או שלוקחים אותי מיד אחרי האוכל, או שפשוט אני קצת נשארת בבית ואחרי זה מונית באה לאסוף אותי. כל יום את הולכת לחזרות כאלה? לא כל יום. היה שבוע אחד שכל יום הלכתי, אבל השבוע הזה לא. אבל את מסתדרת עם זה. כן. רגע, בר, בכיתה ב' את כבר יודעת לקרוא ולכתוב חלק? או שכמעט? לפעמים יש לי קצת שגרתי ואני קצת לא קוראת. בסדר גמור, זה הגיל, מותר לך. כן. אבל אז איך את מסתדרת, נגיד, בלקרוא טקסטים וללמוד בעל פה, אם את מופיעה בתוכנית טלוויזיה? אמא עוזרת לי. כן? שבת עם אמא ולומדת? כן. איך אתם עושות את זה? אני קוראת מילה והיא קוראת את קופיקו, את האחרים. היא עושה את הדמות של קופיקו. כן, וגם את הדמות של האחרים. ואז אני יודעת על מה זה הולך ואני יכולה לעשות את הדמות שלי. עכשיו, אני רואה שאת מרגישה מאוד בנוח, גם פה וגם ברעיונות הטלוויזיוניים. נכון? את מרגישה בנוח מאוד. כן. מאיפה זה בא? בהתחלה, כשהייתי בגיל ממש קטן, אני צלמתי לעיתון. ממש. ויש לי תמונה שאני כמעט הצלחתי לשבת, אבל נפלתי אחורה. אבל בתמונה שבעיתון אני ישבתי. אין מושג על מה זה היה, אבל משם התחלתי את הקריירה. ומה התוכניות שלך כשתהיי יותר גדולה? אני רוצה להיות רקדנית בלט וזמרת. אז בר, אנחנו החלטנו שאת תגישי איתנו את התוכנית. נכון, את חמודה נורא. יכול שתחליפי איתך עם, אנחנו נצא הפסקת פרסומות. יש פה טוב מאוד. מצוין, אני חושבת. נכון. את רוצה להחליף אותי? לא. כל הכבוד. למה לא? כי אי אפשר. כי אתה מפחיד אותה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות רגע ונשוב עם בר ונהיה גם בקפיצה לחיפה שם. בר שמשתתפת בפרסומת חדשה של פיקוד העורף, נכון? כן. ואנחנו היינו מאוד מרוצים ממנה והחלטנו שבאמת הגיע הזמן שישב לצידי מישהו סוף סוף מקצועי. אז הבאנו אותך, וכדי שתכירו את מי שיושבת, כי מבחינתי העתיד כבר כאן, יש משהו שרצית להגיד? כן. בבקשה. בואי נראה רגע כמה וכמה מהעבודות שכבר הספקתי לעשות. לילדה יש כאב מודנאי, לא כל כך סימפטי. כמו מתוך סרט, רגע
אז תאמרי לי בר, עכשיו שאת רואה את זה יחד איתנו, מה את מרגישה? איך זה מרגיש? זה מרגיש כאילו, אני חזרתי לעבר. לזה שעשיתי את זה. יפה, יפה. ותספרי לנו ככה סודות שמי שרואה את הפרסומת לא יודע. תספרי לנו ככה מה קורה מאחורי הקלעים. בפרסומת שעשיתי לו ככה, אני לא באמת ראיתי אותו. את הילד השני. כן. הבמאי אמר לי, הוא הרזיק כזה שלט גדול כזה, והוא אמר לי, תעשי כאילו זאת ג'ירפה ואת אומרת לה להוריד את הראש. אז עשיתי ככה, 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 עד שהוא הגיע לרצפה, אז עשיתי ככה, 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 עד שהוא הגיע לתקרה, ככה, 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 אז בסוף אמרו לי, עכשיו תגידי די. בר, תגידי לי, משנה לך איזה פרסומת את עושה, או שברגע שקוראים לך טלוויזיה את שמחה לבוא וכל פרסומת תהי מוכנה לעשות? כל פרסומת אני שמחה לעשות, אבל לפעמים לא מרשים לי לעשות את כולם, בגלל שחלק אני... נגיד עשיתי את הפרסומת של לאומי, נגיד. כן. אפילו שבאמת עשיתי. ואז לוקחים אותי לפרסומת אחרת, לכזה של רק... איך קוראים לזה? לאותו דבר, רק אחר. אוקיי. אז אסור לי לעשות את זה, כי כבר עשיתי לשני. נכון. יש לי שאלה של עסקים. משלמים לך הרבה כסף בשביל ההופעות האלה? כי אני חושב שאת עושה את זה נפלא. תתעלמי רגע, מיכל. אל תתייחסי אליו. רגע, ועכשיו את מצטלמת לסדרה קופיקו. כן. ואת מתרגשת? לא ממש. בבקשה. אני מצטער להפריע ל... הנה, אנחנו כבר רואים, חיים, אל תפריע באמת. זה קטע מקופיקו. אני מצטער להפריע לך, טלי מורנו, באמצע התוכנית מוקד. אבל... כן, חיים. בר, אני אולי יכול להצטרף גם? אפשר לחזור ל... תגידי מה שאת חושבת. לימדת אותה את המבטים הרעים על זה, אז גם מלאך ולימדת אותה מבטים רעים. מבט טוב, מבט חיוב. אוקיי. אנחנו נהיה גם לאייטם, כן, כן. אנחנו נדחף באמצע, אולי מצאת באמצע. שלום, אנחנו רוצים למהר שוב למרכז הקונגרסים בחיפה. הערב ב9 זה קורה, שימי לב, זה מקצוענות. אני קורא במקצוענות, לא חפיף. תחרות מלכת היופי של ישראל לשנת 2009, ואחרי שהבנות שם עברו את מחנה האימונים למלכות מתחילות של על הבוקר, אצלנו אנחנו מבקשים לבדוק האם הן מוכנות לדבר האמיתי. בוקר טוב לנועי מיכאלוב והדיה זיידמן. בוקר טוב.